ההחלטה שלו נופלת עלינו. יש נספחים שעוד לא גמרנו וקיבלנו הבוקר מה-CFO מלא השלמות של נתונים שהיו חסרים שצריך להכניס למסמכים הסופיים. אני ממש בלחץ שלא נספיק, זה לקוח חשוב מאוד של המשרד. כן, גלית, יש עוד מה לעשות. אני אגיע בקרוב, אני אתלבש על זה. אני מאמין שנספיק הכל עד הפגישה. אבל אני חייבת שתגיע ותעבוד אתה על כל הנספחים. אתה מכיר את התיק הכי טוב. אני עסוקה עוד בתיקונים האחרונים להסכמים ואני לא יכולה להתפנות לזה עכשיו. מה הסטטוס תצהירים שהיית אמור להכין? שלחת לאמיר שיאשר את זה? שלחתי לו אתמול בלילה. נכון, לפני 10 דקות הוא לא הגיב, עוד מעט אני אתקשר אליו לברר מה קורה. זה הדבר הראשון שאני אעשה ברגע שאני מגיע למשרד. טוב, שנייה רגע, כל עוד יש לי אותך על הקו, אני רוצה שתעבור איתי... גילי, סגרי את החלום. אבל איזה שבשבת לא תסתובב. גילי, די עם זה. מה זה? לא, כלום. אבא, תראה! לא את זה... מה קרה? ערן, אתה שומע? הלו? אני כבר חוזר אלייך, בסדר? אבא, מה קרה? אין בעיה, אבל אני צריכה את כל הפרטים לפני הפגישה. כן, אני יודע, אני מטפל בו במשהו ואני חוזר אלייך. אז אני מחכה לשיחה ממך. למה יצאת? גילי, תחזרי לאוטו, אפשר להמשיך, הכל בסדר. הכל לא בסדר. לא טוב להסתכל על דברים כאלה. בואי נחזור לאוטו. מתוקה שלי, אני יודע שזה עצוב, אבל לפעמים ככה זה בחיים. דברים כאלה פשוט קורים. אל תהיה עצובה. לא שכחתי אותך, אני כבר מתקשר. אני יודע, אני מבין. תני לי כמה דקות, אני כבר מתקשר. צריך לקבור אותו, הוא מת בגללנו. גילי, אין לנו זמן, אני ממש ממהר. מה, ונשאיר אותו פשוט ככה? גילי, אני... גילי, די. זה לא פייר מה שאת עושה. זה גם לא פייר מה שעשית לצו. גילי, גם לי עצוב על הצו. אבל אני ממש ממהר, והתעכבנו גם ככה. אם לא היית ממהר כל כך, אולי היית שם לב לצו ולא היית דורס אותו.
את יכולה להביא לי בקבוק מים מהאוטו? אולי נגיד כמה מילים? לא יפה סתם לגבור וללכת. היי צב. אני יודע שזה לא עוזר לך הרבה עכשיו, אבל אני מצטער שלא שמתי לב אליך. אני בטוח שהיית צב טוב, זה לא הגיע לך. אני מקווה שאתה עכשיו בגן עדן של צבים. אוכל לך חסה ולא... סליחה. בכל אופן, אני מבטיח לשים לב בעתיד. אז אתה יכול להיות בטוח שהחברים שלך מוגנים. לפחות ממני. סליחה, צב. אם אני רואה אישה פנויה, אני שואל אותה מה בנוגע. אם שואלים אותי מה השעה, אז אני טוען שאני לא יודע. אם אני רואה גנב, אני נגנב איתו. ואם אני רואה זמן בסביבה, אני לוקח אותו, לוקח את הזמן. אם בסיבוב ניגש אליי שוטר, אני מושיט להזיקים את הידיים. אם מתחשק לי לא להיות עצור, אז אני נוסע לכיוון ירושלים. אם אני רואה חתול, אני לטובתו. ואם אני רואה זמן בסביבה, אני לוקח אותו, לוקח את הזמן.